האקאונט שם. מה זה, פעם הייתי כל שבוע מתחבר בשביל שלא ימחקו לי אותו, יש פה לאינאקטיב? פריליץ'. אם יש פריליץ', תוריד פריליץ' עם מלא אנשים שמורידים אותו גם, תהיה שותף בתוך הפול. מה זה פריליץ' אבל? אני לא מבין את הדברים האלה. אתה מוריד בחינם וההעלאות שלך נחשבות. זה לא מוריד לך את ההורד. כאילו זה לא נחשב. מה? זה כאילו לא... לא הבנתי. שנייה, לא מוכן. בפריליץ' כשאתה מוריד, אז המד הורדה שלך לא נחשב, אבל העלה כן. זאת אומרת, אתה לא סופר מגה בייטים של הורדה בפריליץ'. מה הולך? מה קורה? או, איתי, מה קורה? וואלה, חיים. זאת אומרת, אני פשוט מוריד משהו, בחינם. אני פשוט מוצא לו לעשות פריליץ'. כן. אבל תשים לב שרוב הפריליץ'ים האלה, הפול של הליצ'רים הוא או נורא נורא קטן, או שהוא מצטמצם סופר מהר. אני לא מבין בדברים האלה, כאילו אני רואה עכשיו נגיד יש פה משהו שהוא פריליץ', יש עליו איזה 7,700 הורדות, וסידינג של איזה, של 2,100... נראה כמה ליצ'רים, כמה ליצ'רים יש. ליצ'רים? הם נתנו לי לעשות פסוורד ריסט. וואו, אני עוד פעיל שם, הצלחתי להתחבר ליוזר. לא, אז אולי זה לא כזה קפדני. כנראה. קפדני, קפדני. מורן, הצלחתי להתחבר ליוזר שלי. היוזר שלי מנוי שם מינואר 2010. 13 שנה כבר. אני פאוור יוזר, יש לי 4 אינוויטיישנס שאני יכול למכור. כן, יש לי גם 4 או 8. אה יפה, הנה זה מוריד לי ב-176 קילו בייט לשנייה. כן, כי יש רק סידר אחד כרגע. מחשיבו. מה זה זה? מה יש לך? שאני אשכרה מוריד משהו סתם. זה פעם ככה זה היה עובד, גבר. רגע, עכשיו נגיד אם אני... אני יודע, פעם הייתי מוריד מלא, אבל אף פעם לא הייתי עושה סידינג כאילו יותר מדי. עכשיו נגיד... סיימתי להוריד את זה, אני יכול נגיד למחוק את הקובץ ולהמשיך לעשות סיד? לא. לא, אתה חייב להחזיק אותו. איך אתה עושה סיד אם אין לך את המידע לעשות לו סיד? לא יודע איך זה עובד הדברים האלה, אני לא יודע לפי מה זה לוקח. אתה מזיז את הלוקיישן, אז זה כבר לא נחשב. נכון, אתה צריך לרנדר את הלוקיישן מחדש. בשביל זה פתחתי את זה בקונן שיש לי מלא מלא מקום פנוי. יש לי איזה 4 קוננים ויש לי איזה... כמה ג'יגה יש לי? יש לי איזה 5 טרה במחשב, יש לי קוננים 2 טרה פנוי פשוט. קמתי את זה בזה עכשיו. תראה אותך עושה אבק. תראה כמה זה. זה מטלות גם במשחק. כמה אבק. קח את המאוורר. אה לא, יש לך בריחת חדש. מה זה, למה ה-FPS אבל ככה? איך ככה? נפל? נפל איזה 4 FPS. זה רק אצלך. בטח. אה, לא, בסדר, עשיתי... סטופ וואצ'ינג. אה, עזוב אותך, מי מוריד המשחקים בכלל? מי בכלל משחק? כן, אה? לא, מי מוריד משחקים? זה נהיה כל כך זול. כן, אבל זה משחקים של אימולטור. אתה לא יכול לשחק אותם איזה. וחוץ מזה, בוא, משחקים של נינטנדו לא זולים. משחקים של נינטנדו תמיד ותמיד היו ותמיד יהיו בפול פרייס. בסדר, סליחה.
אל תגיד לי סליחה. יאללה, אני רוצה כבר. הוא בא. יש להם פה סאוט פארק סיזן 1 עד 25 פלוס הספיישלס ב-1080p. מה יש? יש את כל העונות של סאוט פארק פלוס הספיישלים 1080p, כאילו HD, פול HD בפריליץ'. וואלה, בוא נשים לסלוטקניו. אני אפילו לא זוכר מה הורדתי באמת. נעשה לו טנקיו, נשים את זה בבוקמרק, אולי נוריד את זה מתישהו. חייב למצוא דרך לרוקן קצת את קונן סי שלי. פסס. תמחק את הפורנו. אין פורנו. הקונן סי זה רק הווינדוס. איי, מספיק. אם היה טוב, אבל אין. מספיק. הנה הוא התחיל עוד פעם, נו. הפורנו התחיל שוב? כן, מה אני אעשה? צריך לפעמים. בחיים לא הבנתי את האנשים האלה שמורידים פורנו. נכון, אם אפשר לראות באינטרנט. חלקנו מהתקופה לפני שאפשר לראות באינטרנט. אמת, והיינו מורידים את זה בקאזה ובאימיול. ולא בכוונה. היינו מורידים את זה ולא בכוונה. מה עושה עם הדבר הזה? חלק לא בכוונה. אתה יודע טוב מאוד שאתה היית מחפש את זה. אם היית מחפש פורנו ומוריד את מה שחיפשת, היית מקבל לא פורנו. אתה זוכר את האימיול? אימיול? כן, ברור, זאת אומרת. אימיול זה היה מסוכן. לא, בעצם היה ליימוור. ליימוור זה היה פשוט סרטן למחשב. נאפסטר, אתם זוכרים? נאפסטר כן, אבל לא... תקשיבו, הכניס לי כאן את הצעצוע עכשיו, אני שמתי לב למשהו שהוא מאוד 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 מוזר בצעצוע הזה. אני מת להם לשחקים בנקה. זה לא צעצוע. מה? נו, זה ניתן לי צעצוע. יאללה, תשתף, יאללה, נו, מה נגיד לך? תראה רגע בצ'אט. זה צעצוע ילדים, זה שאתה מזיז. זה צ'אט. הצ'אט הראשי, צעצוע ילדים. תגיד לי מה אתה רואה פה. אל תגיד לי שאתה לא רואה. אוי, נו, מספיק. יפה, זה צעצוע מתוחכם. אני לא בטוח מה אני אמור לראות פה. כאילו צוף קרס. אתה רואה את היטלר. אוקיי. אתה בטוח שזה הכיוון הנכון? זה לא לכיוון הנכון. זה מה שיש שם, זה סאורסטיקה. לא, בעצם... לא, יכול להיות, שנייה. לא, זה גם לא, זה גם לא, זה לכיוון לא נכון. סאורסטיקה זה גם לכיוון השני. לא, אחד מהם בכיוון הפוך, לא? לא, לא. עכשיו בדקתי, זה אותו כיוון. למרות שנראה לי שאת התרגות ההודית, נראה לי אפשר לשתם, אבל אני רואה שאת המרב של זה לכיוון לצד ימין. זה אותו סמל, הם לקחו את זה משם. כן, זה משם. זה המקור של כל החרא הזה. של רוע. חיברת מעבר לחרב? תשמע איזה משחק זה, אלוהים ישמור. תשמע, אם זה עובד, זה עובד. אתה מתכוון אם זה עובד וזה... אם זה מטומטם ועובד, זה לא מטומטם. אני בחיים לא הבין אותו, כאילו הוא בא לפה, נכנס בשביל להגיד לנו שיש לאחיינית שלו צעצוע חדש, שנראה כמו צלב קרס. והלך. כן, יש אנשים ש... אחי, הוא לא בן איזה 17? כן, נראה לי שפחות אפילו. אתה לא מבין, זה... זה הדור של היום, הם דור של אין דחיית סיפוקים, הם חייבים להגיד מה שהם צריכים לומר וללכת. תעלה למעלה, מה אתה עוד עשה לעשות זה מפה למטה? אתה סתם מכביד על עצמך, תעלה למעלה, יש לך מדרגות. לא, אני צריך להעביר איזה שבוע. הוא כן, אבל תעלה את זה מלמעלה כנראה, בטח אתה תראה משם לאן אתה צריך. לא, הנה, אני צריך לדלת ששם.
אבל איך אני פותח את השער הזה? אבל את הרשת הזאת טיפה, או? מה אומרים? מה עושים? מה הדיבור? יש איזה משהו לעשות? איזה מיליון שתיים ככה בקטנה? וואי, תשמע, דודי, אתה לא מבין, יש לאחיין שלי צעצוע חדש. שחרר, שחרר אותי מהצעצועים של אחיין, כן, הנה יופי, וואף. וואף או שזרקו אותו? זה... הייתה פה רקורסיה. מישהו אומר צעצוע חדש, אף. יצאתי פשוט. הוא הוציא את עצמו, אתה מבין? אה, כבר חשבתי דודי כי העיף אותך כי ציינת לו את השכן. אז צעצוע חדש. למה ככה אתה מעלה? שמע, יודע מה, יודע מה? אני מוכן להקשיב לרעיון שלך של הצעצוע החדש, בתנאי שאנחנו מייצרים אותו ועושים איזה מיליונים. אם אין לך רעיון כזה, אל תדבר איתי. אם זה כולל מיליונים, אני בא, יאללה. או, 91 מגה בייט לשנייה, מוז. אבל את גליצ'ר אחד. סידר אחד. הצלחתי. צלחת? כן. כל הכבוד לך. כל הכבוד. יחי מדינת ישראל. אני אומר לך, מורן פה מביא הברקה אחרי הברקה. זה לא יחי. זה תחי. אני עושה סרקה לקוננסי שלי. תחי. תחי מדינת ישראל. תחי. תחי. בוא נראה, יוזר. פתחו לנו בקבוצה של המילואים. איזה קבוצה של מילואים מחתרת כזה של משתמטים. אז רציתי לשלוח להם נו, שאתה סרג'ו ואז הוא עושה זה לא כזה סרג'ו, אתה בא איתי נו, לסיני כל הכבוד לצה"ל סרג'ו, צה"ל גורס סרג'ו סרג'יו,